וזהו יאקי. מה את הכי אוהבת לקנות אצל יאקי? פורסון שוקולד, פיצה צ'יפס, מסטיק, טוסט, שלוק, בית קולה. וכמה פעמים ביום את קונה אצלו? פעם או פעמיים? פעם אחת. פעם בשבוע. לפחות פעמיים. ארבע פעמים. איך הגעת לעבוד פה? הגעתי דרך המנהלת של הבית ספר, הבאתי את העורך דין שלי, עשינו חוזה, נכנסתי, ואז העירייה בנתה לי קיוסק כאן, לפני 16 שנה. אז אתה מוכר פה כבר 16 שנה? 16 שנה אני מוכר כאן. ומה הכי אוהבים לקנות אצלך? צ'יפס, טוסטים. כמה כסף את מוציאה ביום? 300. 10 שקל. 7 שקל. יש משהו שהיית רוצה שיאקי ימכור והוא לא מוכר? מסטיק בזוקה. מסטיק בזוקה. מסטיק בזוקה. מה אתה הכי אוהב לקנות אצל יאקי? במבה. כמה פעמים בשבוע אתה קונה אצל יאקי? כל יום. כמה כסף אתה בערך מוציא בשבוע אצלו? אני לא מוציא אצלו שקל, תמיד אני חייב לו, וביום שישי אני מחזיר לו. את קונה אצל יאקי? לא. למה? כי אני מביאה מזון מזין מהבית. למה את חושבת שהמזון של יאקי לא מזין? קצת פחות ממה שיש אצלי בבית. אני רוצה למסור את אהבתי הגדולה לליאת. אתה נהנה לעבוד כאן? מאוד, אני אוהב ילדים, זה כיף לי, ואני אמשיך עד גיל 67 בעזרת השם. עד הפנסיה. Thank you.